אותי כדי לאכול ארוחת בוקר. אם אתה רוצה ללכת לדוג, תצטרך קודם להאכיל אותי. משהו מתוק. לא אשמתי שבלוטת הטעם שלי משתוקקת למשהו מתוק. מתוק, ואני גם אשיג אותו. כן. טוב, אני צריכה לעשות את הכל בעצמי. כן, הטעם הכי טוב הוא מתוק. חושבת ששברתי את השן שלי.
תקשיבו, זוהי האמת, כן, לא כדאי לכם להסתכן. אז תשמרו על השיניים, צחצחו גם פעמיים. תקשיבו, זוהי האמת, כן, לא כדאי לכם להסתכן. אז תשמרו על השיניים, תראו, צחצחו גם פעמיים. באתי כדי לאכול ארוחת בוקר. חיים מתוקים? זה לא דבר כל כך קל. המוזר הזה שאתם משחקים כאן. אז, אילו מהלכים עושים כדי לנצח? אני מאוד אוהבת את הדמויות האלה, ואת החיילים, ואת סוסי הפוני. קטן שלי, יופ יופ ויופ. מהר מהר פוני קטן שלי, יופ יופ ויופ.
לישון עכשיו. עוד משחק? ויאפ, ויאפ, ויאפ. כן, אולי כדאי שלא נשחק בזה יותר.
הילדים יודעים שאוהבים אותם. הילדים גדלים והימים עוברים. כשהם פורסים כנפיים ועוזבים את הקן, את ביתם הם עוזבים ומתבגרים. לאן שרק יגיעו הם תמיד חוזרים, גם אם זה רחוק וגם אם זה קרוב. יכירו את עצמם וגם יראו עולם, אך לביתם תמיד הם יחזרו. תפחדו לחוות ולהסתכל, המשפחה תמיד כאן בשבילכם. נהנה כל עוד אנחנו כאן יחדיו, כך הכיף לעולם לא מסתיים. לעולם לא מסתיים.